הלו, זה מייקי. חזרתי עכשיו מכל מיני סידורים, ועשיתי גם וידאו מאוד מגניב על קלפים של כדורגל, תאמינו או לא. אז לכל הבנים רוצו, תסתכלו. יש לי ככה איזה מין כזה וידאו קצת מצחיק, נחמד, וכמה טכניקות מגניבות שרציתי להראות לכם שם. אבל הייתי בשתי חנויות, הייתי עכשיו היום במשי, ומי שעוד לא מכיר, ואני רוצה קצת להסביר על זה, ויראה, יש לי עוד שקיות ענקיות וכל מיני דברים שקניתי מגניבים שאני רוצה להראות לכם. אז תהיו איתי. עכשיו, שתי דברים. במשי, מי שקונה משי, מאוד מאוד חשוב, לא משנה אם אתם לא קונים פימו, קניתם חרוזים, כל מה שקניתם בחנות פימו, בחנות משי, וגם בזמנתם דרך האתר שלהם, שיש להם אתר, תרשמו או תגידו שזה ממייקי אמטי. זה מאוד מאוד חשוב, כי אם ברגע שתגידו את זה, אני אוכל להשיג לכם עוד כל מיני הנחות ודילים והפתעות, אוקיי? אז גם אם אתם קונים חרוזים, או דברים שקשורים שם בחנות, כל מה שקניתם בחנות, כפתורים, לא יודעת, מפימו, דבק, רזן, שעוד מעט אני אראה לכם שקונים, אפשר לקנות שם בכל דבר, תגידו שמייקי אמטי שלחה אתכם, אם זה בטלפון, אם פיזית הגעתם לשם, או אם באתר שלהם, תרשמו מייקי אמטי שלך. זה מאוד מאוד חשוב, חברים, אוקיי? זהו, וברגע שככה תגידו, אני אוכל לעשות לכם עוד כל מיני דילים מגניבים. הדיל שכרגע קיים זה מי שקונה 7 חבילות פימו, מקבל חבילת פימו מתנה, או אפקנים מגניבים. חצי מחיר מהאפקנים האלה. שכבר הראיתי המון המון דברים מיוחדים שאפשר לעשות איתם, כולל העגילים שאני הולכת שאני צריכה לשים את הוידאו, ודרך אגב, יש לי פה איזה אחד שכולם ראו את זה וכולם רוצים, ואמא שלי גם הזמינה כאלה עגילים. אוקיי? אז קניתי, הבאתי את החוט ברזל הזה, פשוט נגמר לי, השתמשתי לאיזה... אוי, מאיפה צצת? אנג'ל, היה בתוך הארון. אוקיי? לא נכנס, אני אשים את זה פה. אוקיי? אתם, קודם כל אני רוצה להראות לכם, רגע, קניתי מראות, להראות לכם עוד סטייל, מראות את הבלטות האלה, יש שם אחלה, אוי אנג'ל, אתה מפריע מאמי באמצע, יש לך נטייה לבוא לאימא בזמן שהיא עושה וידאויים. קניתי את הבלטות האלה, יש להם המון בלטות בכמה כל מיני צבעים. א', זה טוב לשתי דברים, וזה לא יקר. רגע, בבי, רגע, לך לפה. א', זה טוב שאפשר, אתם זוכרים שאני עובדת על בלטה, הפימו, וזה בלטה חלקה. זה מעולה לעשות על זה עבודות, ולא רק זה, אפשר את זה פיזית להכניס לתנור. ואז גם אם יש לנו דברים שאנחנו רוצים שהם ישרים, שיהיו חלקים ולא ידבקו, זה יופי גם את זה להכניס פיזית לתנור. סורי שיש פה קצת לכלוך, זה היה פה איזה כוס. אז קניתי כזה ושחור, ואני הולכת לעשות מזה פרויקט מדהים, מדהים, מדהים. אנג'ל, מה אתה עושה? אוי, הוא רואה שקיות, הוא חייב להיכנס. עומד קבל שקית לשחק. אוקיי? אז זה באמת, באמת יופי של דברים שאפשר לעשות מהבלטות האלה. קניתי אחד בשחור, אחד באפור. את המראות, אני עכשיו לא אפתח את זה. מה עוד קניתי? קניתי כמובן את הרזן. רזן זה אמייל קר, אוקיי? ואני חושבת שהגיע הזמן שאני אראה לכם איך משתמשים בזה. היה את, את הסוג של ארצות הברית, כבר אין אותו... אנג'ל, לא עכשיו עם השקית. אני חושבת שהגיע הזמן להראות לכם איך משתמשים עם זה. אני יודעת שהמון המון ביקשו, זה חומר לא פשוט, אבל אני חושבת שהגיע הזמן שאני אראה לכם. קצת נעבוד עם כפפות, נעשה את זה בצורה מסודרת, אז חבר'ה תתכוננו לוידאו מיוחד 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 של מייל קר, שאני קוראת לזה רזן באנגלית, אוקיי? מי שלא יודע מה זה במקרה, יש לי המון המון דוגמאות, אני רק אראה לכם ככה מהיר. אוי, באמת, אנג'ל, אני לא יכולה עכשיו, אתה עושה לי המון בלגן. די, לך מפה. אוף. רק שנייה, אני מביאה דוגמה. דוגמה? איפה הדוגמה שלי? כל הדוגמאות. נו, איפה שמתי את זה עכשיו? שנייה, חברים. שום מה עכשיו אני לא מוצאת. אוקיי. מאיזושהי סיבה. הראיתי את זה, אבל סתם דוגמה, אני אביא. הנה. מצאתי כמה דוגמאות, זה,
רגע. כל מיני דברים, אפילו את ה... זה, אוקיי. ככה מצאתי כמה דוגמאות, הרזן, כשכולם הראיתי כבר הרבה פעמים, יש וידאו במיוחד על זה. זה כל מיני דברים כאלה, זה החומר שהוא מתייבש, איך בונים את זה, איך עושים נצנצים, זה איך שמים מדבקות בתוך זה, אוקיי? למשל, קניתי את זה, שכחתי להראות בכלל. יש לי גם מחול, אבל מצאתי גם בארץ סיליקונים כאלה של הלו קיטי, אפשר לעשות עם זה המון דברים. למשל, דוגמה. פה שמתי דרך אגב סוכריות אמיתיות, יש בפנים, שוקולד. לגמרי אמיתי. ועוד כל מיני דברים, הכל זה מהרזן הזה. ויש לי כמובן וידאו מיוחד רק על... סליחה, החתול עושה לי המון רעש. אנג'ל, מה יהיה? Oh my god. איפה אתה? הלו, אתה הורס לי את זה. מה עושה? אנג'ל? נו, יצא מה. רגע, יש לי פה פשוט שקית ענקית, ואני רוצה עוד שנייה להראות לכם עוד כמה דברים שקניתי חשובים. איזה ברדקיס קטן? רגע, אני אזיז את זה. לך צחק עם השקית, היא פשוט שקית ענקית. לך צחק פה. לא להפריע לי עכשיו. יאללה. אוף. לך שם. איזה בלגן עושה לי. טוב, סורי על זה. יש לי פה עוד מלא הפתעות להראות לכם. עוד שנייה. שחשוב. אוקיי, אז יש בחנות משי את האמייל קר. זה בקבוקים יחסית קטנים, אבל זה הגודל וזה המחיר שלהם. הם עולים בסביבות ה-70-80 שקל. אני ראיתי בעוד כמה מקומות שפחות או יותר זה המחיר, וככה הבקבוקים האלה נראים, מינוס פלוס. בארץ. יש את הסוג של חול, כרגע אין אותו בארץ יותר, לצערנו, אבל זה עדיין עושה את העבודה לא פחות טוב. אוקיי? אז תדעו שזה קיים. ועוד משהו קטן, קניתי, לא קטן, קניתי גבס. שזה גם בחנות משה, אבל אפשר בכל חנות לקנות גבס. גבס פשוט, ממש של בנייה. אני הולכת לעשות מזה, זה משהו מגניב להראות לכם. משהו מגניב שאפשר לעשות עם גבס, כאילו דברים שמוצאים באדמה, דינוזאורים, עקבות, כל מיני דברים מגניבים שיש לי רעיונות שאני רוצה להראות לכם איך עושים עם גבס. כאילו מאובנים, מי שמכיר את המאובנים שלי, זה עשיתי מפימו. אוקיי? ואפשר עם אלה לשים בתוך הגבס, ואז כאילו מצאנו מאובן. ואיך מגבס אפשר לעשות מאובן גם, שזה משהו ממש מגניב וכבוד, וכל דבר מגניב אפשר לעשות עם זה. עשיתי את זה עם הילדים בגן, וזה יוצא מקסים. אז זה אחד, אוקיי? אז זהו חברים, יש לו פה את כל הפרטים. אני יודעת שהווידאו האחרון צילמתי קצת, היה מהיר בחנות, אני אעשה שוב. זה הטלפון שלהם, זה האימייל, האתר שלהם, אפשר להזמין, אפשר להתקשר, הם נמצאים בראשון לציון, וחבר'ה, לא משנה באיזה צורה, תגידו מייקי אמתי, זה מאוד מאוד חשוב, שיהיה לנו כיף ונוכל לקבל כל מיני כאלה מבצעים מגניבים והטבות, לא משנה מה אתם קונים, לא רק פימו, אוקיי? ומי שרוצה את האמייל קר, זה הזדמנות, כי אני הולכת להראות סרטון ממש ממש בקרוב על האמייל קר, אז לכו תקנו. אחלה. לא להשתמש בזה לבד, תשתדלו לחכות לסרטון שאני אראה לכם. מעולה. עכשיו את זה נשים בצד. אוקיי. שזה עשה לי חורים. עכשיו הייתי בעוד איזה חנות. דרך אגב, אני כן רוצה להראות לכם את המראות שנייה, לפני שאני ממשיכה. אתם זוכרים שעשיתי את הוידאו על המראה? כן? אז זה בדיוק זה, אבל זה, אני הולכת לעשות טכניקה טיפה שונה. מה זה אומר? לצערי לא היה להם מראה עגול מרובעת, אבל גם הייתה עגול בסדר. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר? רק שנייה. אני לוקחת את הבלטה הזאת, בסדר? את הבלטה הזאת. אוקיי? ואני שם פה את המראה. אוקיי? ופה אני אעשה את כל הקישוטים, אבל אז עשיתי את החותמות והדבקתי עם דבק חם. מה שאני הולכת לעשות עם זה, בגלל שזה כבר הפלטה, אוקיי? וזה המראה, אני הולכת לעשות לאמא שלי,
יש לי עיגול יותר גדול, אני עוד לא החלטתי מה אני רוצה לעשות. אפשר גם לשים את המרק כאן, ואז לעשות כאן את החותמות. לא חייב, אפשר בצד. אני חושבת דווקא זה יכול להיות מגניב בצורה הזאת. שכאן אני עושה את כל האפקטים, וכאן יהיה מרק כזאת למעלה. מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת לשים תפימו על המרה. החותמות יהיו על המרה רך, ואז זה נדבק אחד לשני, ואני לא צריכה את הדבק חם. זה פשוט, אני מדביקה כבר הכל אחד על השני, ואת כל זה מכניסה לתנור. אני לא יודעת אם יצא לי לעשות על זה וידאו, כי כבר עשיתי וידאו על חותמות, אבל יכול להיות שאני אעשה עוד אחד, ככה לפחות פה ושם, בתחום הזה. אוקיי, אז עכשיו אני רגע אזיז פה את הכל, בזהירות. והפלטות, הבלטות האלה זה גם אופציה לעבוד עם הפימו, והכל הכל נמצא במשי. יש להם באמת יופי של דברים, יופי של דברים. עכשיו משהו אחר לגמרי. אני נורא נורא, אוי, הוא קיבל כן מכה, הוא נפל לי ולא ראיתי. יש פה מכה קטנה. אוקיי, אני הולכת להראות לכם משהו חד, חד, חד. אני אעשה את זה בווידאו אחר או נעשה באותו וידאו? נעשה אותו וידאו שיהיה לנו כיף? בסדר. קניתי, אני נורא אוהבת פחים עתיקים. איתך, אין לי הרבה מקום לזה, יש אנשים שאוספים את הפחים האלה. זה כאילו עתיק, זה כמובן לא עתיק, אבל אולי בעוד כמה שנים הוא יהפוך להיות. אז הפחים האלה, זה לא נכנס לי בפריים. הפחים האלה, קודם כל זה ליחסון. יש לי כבר כמה כאלה באמת של תאים וכל מיני דברים מאירופה שאני אוספת קופסאות. והם היו, היו כל מיני סוגים, התלבטתי איזה סוג לקנות. אותו ציור, אבל החלטתי בסוף ללכת על זה, שזה מגניב, איך אהבתי, גם זה מאוד מאוד זול, כמו שאתם רואים. אהבתי את זה מאוד, איך שזה נפתח. ופה אני יכולה להכניס נגיד, יש לי המון מושים. יש לי המון בובות קטנות, או כל מיני דברים, או עבודות של פימו. או כל מיני סתם מודלים שכבר אין לי מקום לחסון, קניתי מלא, קניתי כמה כאלה לחסן, וזה גם יכול להיות קישוט. אז זה גם מחסון וגם מקישוט, שזה מאוד מאוד מגניב. אז קניתי את זה, שזה מאוד יפה לפי דעתי, ממש התלהבתי מהם, ואת זה. שזה אחלה אחלה לחסון, זה יכול להיות המון, וזה כל כך יפה, זה ממש ממש אהבתי את זה. אז זה שני הקופסאות האלה. זה נמצא, איפה זה נמצא? במקסטוק. אוקיי? אהבתי מאוד, מאוד מאוד מאוד. מעולה. עכשיו עוד משהו חשוב לפימו. חיפשתי את האמת לפימו את העלים, צורה של עלה, כי זה משהו שאני רוצה מאוד לעשות והרבה, וכל פעם לעשות את זה מההתחלה זה קצת הרבה זמן. אז מה שאפשר לעשות, א', זה לעשות מודל. כמו שעשיתי פה את הארטיקים וזה, לעשות עלה מפימו ולעשות שבלונה. מי שלא יודע, יש לי וידאו מיוחד איך עושים את השבלונות האלה, חברים. זה וידאו שהמון חיכו לו וכדאי לעשות, תרוצו, תעשו. מאוד פשוט. וקניתי כאלה, זה של עוגות. דרך אגב, כל דברי העוגות מתאימים לפימו. עכשיו, יש לי מרובעים, אבל לא הקטנטנים. כאילו את המרובה הזה, אני חושבת שיש לי את הגודל, אבל את הקטנים, וקניתי גם עיגול. יש לי את הגודל הזה, קצת יותר גדול, אבל אין לי את הקטנטנים. אז, וזה על 5 שקלים. חבל שלא היה שם תעלי, אז קניתי את זה. דברים לעוגות, הם מעולים, מעולים לפימו. זה לא קשור, גומיות. השיער, השיער שלי מתארך. וקניתי כאלה אקדח חם. יש בהרבה חנויות, זה עולה הרבה יותר, וזה עלה שקל כל אחד. אז קניתי איזה כמה כאלה. ולא קשור לכלום, בווידאו אחר זה הולך להיות. חבר'ה, מושים. עשיתי כבר פתיחה של מושים. מישהו זוכר מה זה מושים? דרך אגב, מישהו רוצה מושים, יש לי המון מושים חדשים שפתחתי, ויש לי הרבה כפולים. מי שמעוניין במושים, יכול להיות שאני אמכור אותם. אז תעדכנו אותי אם יש מישהו שמעוניין במושים. וזה מה שכן, יש את המושי לגו. מצאתי את המושי לגו במקסטוק, תאמינו או לא. עכשיו, הדבר הזה עלה בזמנו 50 שקל. זה מושי אמיתי, מקורי. זה לגו, יש פה חלקים של לגו. אני אעשה על הוידאו הזה בנפרד, אני אפתח את זה בצורה... אז היה שם 4 סוגים. קניתי עוד מזה. קניתי בדיוק 4. אוקיי, רציתי לקנות קצת יותר, שיהיה לי אקסטרה. וזה חמודים קטן. אז הדברים האלה, היה על זה מחיר, זה היה עולה 45 שקלים לפני בחנויות בזמנו.
ומצאתי את זה ב2.5 שקל. תאמינו או לא, שהדברים האלה אמורים להיות, יש לי את המושי הזה בחום, פעם הראיתי, פתחתי את זה. אז אני אעשה וידאו בנפרד על זה, אני מאוד שמחתי למצוא את זה ב2.5 שקל. אני נורא אוהבת את המושים האלה, גם האחייניות שלהם ימותו שהם ידעו את זה. זהו, קניתי קופסה לאחסון, עוד קופסה גדולה כזאת מפלסטיק, זה כבר לא חשוב לכם. אני אשים פה את כל הדברים האלה. הרגע, אין לנו מקום. זהו, הפחים האלה, זה פשוט מדהים, אני ממש אהבתי אותם. זהו חברים, הראיתי הכל אני חושבת. פה של האימייל יש כאן הוראות, אבל אני כמובן אראה לכם, כי כמה שאתם חושבים שיכולים לדעת לבד, כדאי לדעת. אני ראיתי המון וידאוים עד שככה ניסיתי את זה. זה חומר לא פשוט, צריך לעבוד מדויק מאוד. טיפה טעינו, לא יצא טוב. יוצא דביק, זה מסוכן לידיים. זה לא חומר בעייתי לעבוד, כן? אבל כן, צריך מאוד להיזהר. כמעט לא לגעת בחומר. זה השיטה, לעבוד נכון, מסודר. לעבוד עם כוסות כאלה חד פעמי, מאוד מאוד נוח לערבוב, מקל ארטיק, אני מערבבת, איך, כמה, למה, אנחנו צריכים גם קש, בקרוב, אז חברים, תשיגו את החומר, ובקרוב מאוד אני אראה איך עושים את זה. יש לזה המון טכניקות, אני לא יכולה להראות את הכל, אני אראה טכניקה ראשונית לפחות, פחות או יותר את הבסיס, מעבר לזה ישר באמת משחק רב לחומר הזה יש. למשל, אפילו הכי פשוט, עשיתי דמות מפימו, דמות מאוד יפה, ואנחנו שמים לקה, אבל לא תמיד הלקה מספיקה. אתם רוצים משהו שיהיה ממש ברק, ושיהיה חזק גם, זה חומר כל כך חזק שזה מאחד הכל, שאפשר על הפימו, אפילו על פימו, למרוח את זה. וברגע שמורחים את זה, זה הופך את זה למשהו ממש מהמם וחזק. החומר הזה לוקח המון שלבים, צריך לחכות לפעמים 6-7 שעות עד שזה מתייבש, או לילה שלם. צריך המון סבלנות, אבל יש לזה אחלה תוצאות. אז זהו. אולרייט חברים, זהו להיום. מקווה שאהבתם את כל הדברים המגניבים שהראיתי. וזהו, נתראה בקרוב עם עוד כל מיני דברים. לא לשכוח, מייקי אמתי, אם אתם קונים במשי. זה חשוב.